Sam. Ve'erachot mi'benimim mi'chav. Shekirachem mi'layofi. Shairat Adonai titaral. Tenulah mi'priyadeha. Vihalelu ava she'arim ma'aseha. Amerachem al kol priyotav. ויחוס ויחמול וירחם על נפש האישה כשרה וזהו שלום זה ממורה ולמור ממטר עמה מטרת ראשם סיפרות עם אינטרי סופה בת לאה רוח השם תניחנה בגן עדן עם כל בנות ישראל השוכמות עמה בכלל הרחמים ועשה לכל וכן ירזו ונאמר אמן השם ירחם עליה